שלום, אני עומרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב. היום עם שתי מצלמות של פנסוניק, שלא נכנסות דווקא לתוך המסגרת של מצלמות מקצועיות, כמו המצלמות שבדרך כלל אנחנו מדברים עליהן כאן בערוץ, אבל כן מציעות משהו מאוד מיוחד, כמה יכולות שקשה למצוא במצלמות אחרות, ויכולות בהחלט לשרת קהל משתמשים מסוים. הראשונה היא הפנסוניק LX100, או ה-LX102, שתיהן מצלמות מאוד דומות, ונעבור גם על ההבדלים ביניהן. והשנייה היא הפנסוניק GF10. זו מצלמה קטנה יותר אפילו מה-LX100, ומה שמעניין בה זה שלמרות שהיא מצלמה מאוד קטנה, עדיין יש לה עדשה מתחלפת, חיישן מייקרו פור סרדס, למעשה שטח קליטה גדול יותר משל ה-LX100, ולמעשה אפשר לשים עליה כל עדשה של מייקרו פור סרדס בתאימות מלאה. ה-LX100 וה-GF10 משתמשות שתיהן בחיישן 16 מגפיקסל של פנסוניק, כאשר ה-LX100, בגלל המבנה המיוחד והחיבור בין האופטיקה לחיישן, משתמשת ב-12 מגפיקסל מקסימום. ה-LX100 Mark 2 כבר משתמשת בחיישן של 20 מגפיקסל, ולכן נותנת תמונות של עד 17 מגפיקסל, שוב, בגלל האופן שבו העדשה מכסה את שטח החיישן ומאפשרת באמת מולטי אספקט אמיתי, אבל במחיר של לא כל הרזולוציה יכולה להיכנס גם ב-4x3. בניגוד למצלמות החדשות של פנסוניק, לשתי המצלמות האלה אין מייצב על החיישן, כאשר ל-LX100 יש מייצב בעדשה, וב-GF10 אפשר לקחת עדשות מיוצבות. אם נדבר על ההבדלים בין המצלמות, אז ה-LX100 היא למעשה לא מצלמת מייקרו פור סרדס במובן המקובל, היא לא חלק מהמערכת, זו מצלמה קומפקטית עם עדשה קבועה ומקובעת למצלמה, בעלת חיישן מייקרו פור סרדס. זה אומר שיש לה עדשת זום מאוד ייחודית, למעשה אחת מעדשות הזום הפתוחות ביותר בקטגוריה, זו עדשה שמקבילה ל-24-75 במונחי פול פריים, עם צמצם 1.7-2.8, זאת אומרת 1.7 בחלק הכי פתוח של העדשה ו-2.8 בחלק הכי סגור, מה שמאפשר לה גם עומק שדה רדוד מאוד ביחס לעדשת זום על מייקרו פור סרדס, וגם יכולות לא רעות בכלל בעבודה בתאורה נמוכה, בהשוואה לעדשת זום, זה מאוד מרשים. עוד כמה עניינים, יש לה עינית. משהו די מרשים במצלמה בגודל הזה, אבל המסך שלה לא יודע לזוז, להתקפל, לפנות לכל מיני זוויות. עוד עניין נחמד, היא מופעלת קצת כמו מצלמות מסורתיות באמצעות טבעת צמצם על העדשה וטבעת מהירות, כאשר שתי הטבעות יכולות להיות מכוונות למצב A, מה שמאפשר פעולה אוטומטית מלאה. בנוסף, על העדשה יש לה עוד טבעת שיכולה לשמש או לזום או לפוקוס, מה שנחליט. בנוסף, צריכו לדחוף פה גם גלגלת פיצוי חשיפה שפועלת גם בסטילס וגם בווידאו, ואפשר לראות מה הערך שכתוב עליה גם כשהמצלמה קבועה. שוב, משהו מאוד נוח שאנחנו רואות ורואים בלא מעט מצלמות אחרות. גם מבחינת איכות הבנייה, ה-LX100, הפאנל העליון שלה, בנוי ממתכת וככה גם העדשה, באופן כללי מרגישה מאוד יציבה ביד, מאוד חזקה, פועלת על כרטיס SD בודד והסוללה היהודית שלה, ומבחינת וידאו יודעת, כמו ה-GF10, להקליט ב-4K ב-24 או 30p ב-100 מגביט לשנייה. ה-GF10 לעומתה מגיעה כקיט עם עדשת 12-35 זום קולאפסיבל. מה זה אומר? זה אומר שכדי להדליק את המצלמה וכשתתחיל לפעול, צריך להזיז את העדשה למצב של 12 מילימטר. ואז יש לנו את המשחק עם הזום. זו עדשה שהזום בה הוא מכני, ולפחות לי שמגיע ממערכות אחרות, זה נוח מאוד, הרבה יותר מזום אלקטרוני. זאת אומרת, כזה שמונע דרך כפתור שמפקד על איזשהו מנוע אלקטרוני, אפשר לדייק פה הרבה יותר, התחושה הרבה יותר, נקרא לזה אותנטית או מוכרת. בנוסף לטווח הזום השימושי בעדשת הקיט, יש את האפשרות לשים עוד הרבה עדשות אחרות על המצלמה הזאת. רק כאן לדוגמה הבאנו את העדשות הכי קטנות במאונט המייקרו פור סרדס. יש לנו כאן את הלייקה 15-1-7, עדשה נהדרת לצילומי רחוב, בעלת צמצם פתוח, בעלת טבע צמצמים, פוקוס ידני שאפשר לשלוט בו דרך הגלגלת. עדשה ממש נחמדה לשימוש, ממש כיפית לשימוש, מגיעה אגב גם בשחור, וכדי לעשות אותה יותר קומפקטית אפשר גם להוריד ממנה את ההוד המתכתי שלה. בנוסף, יש כאן את העדשה אולי החביבה עליי,
ה-20F1.7, עדשת נורמל מעט רחבה, מקבילה לעדשות 40, עדשה שהופכת את המצלמה הזאת לקיט באמת קטנטן, שימו לב, באמת אחד הקיטים הכי קטנים שיש, בטח עם צמצם כזה. עדשת ה-20 נותנת זווית מעט רחבה יותר מעדשות 50 נניח, יותר דומה ל-40, וגם צריך לקחת בחשבון שמערכת המייקרו פור תרץ עובדת על חיישנים ביחס של 4:3, מה שנותן לפחות לדעתי גם משהו יותר נחמד באוריינטציית פורטרט, לפורטרטים פחות גבוה וארוך וקצת יותר מרובע, קצת יותר בשרני אולי, וגם בצילומי נוף, במיוחד בנוף עירוני, צילומי רחוב, אני מעדיף את הרשיו של 4:3. בכל אופן, עדשת ה-20 קלאסית על זה, ומצמצם פתוח וגודל מאוד מאוד קטן, הולכת ממש, ממש טוב עם המצלמה הזאת, כמו עם מצלמות קטנות אחרות במייקרו פור תרץ. ועוד דוגמה נחמדה היא עדשת המקרו של הסדרה, עדשת 45F2.8, שהיא גם עדשת מקרו שמגדילה אחד לאחד, וגם יש בה מייצב תמונה, מה שמאפשר גם צילום וידאו מאוד נוח, וגם בצילום סטילס נותן איזה אדג'. שוב, קיט מקרו עם מסך שאפשר להרים ולהוריד, עם מערכת אוטופוקוס לא רע בכלל, עם ייצוב תמונה, תראו איזה גודל, כן? משהו שאפשר להחזיק ביד אחת, או על חצובה מאוד מאוד קטנה. בהחלט מיישם את רוב היתרונות של מערכת המייקרו פור תרץ, שבנוסף על גופים מאוד קטנים, מספקת לנו גם עדשות מאוד מאוד קטנות. על המפרט של שתי המצלמות האלה אפשר לדבר, אפשר להגיד שזאת מצלמת 10 תמונות בשנייה, וזאת מצלמת 7 תמונות בשנייה. אלה נתונים שלפחות בעיניי לא קריטיים בבחירה ללכת על אחת מהן. מה שכן חשוב בהן, זה שהן פועלות בצורה סנאפית, בצורה מהירה, רספונסיבית מאוד, במיוחד ה-GF10, כאשר יש עליה עדשת פריים, ואין את הצורך בשום זום. זאת מצלמה שאפשר לצלם איתה מהמותן, אפשר לצלם מהר מאוד, אפשר לצלם בלי שאנשים שמים לב. יש לה שאטר אלקטרוני שהוא אילם לחלוטין, הוא לא משמיע שום קול. ה-LX100 יכולה לצלם עם שאטר אלים שנמצא בעדשה, וגם בשאטר אלקטרוני, אפילו מתקדם יותר ב-LX100 מרק 2. הצילום השקט הזה פותח המון אפשרויות, נניח בצילום רחוב או בכל צילום בפרופיל נמוך, אפשר לראות בתמונות לדוגמה כמה קרוב אפשר להתקרב לאנשים ועדיין לצלם אותם בלי שתהיה שום תשומת לב לעניין. חלק מזה זה הגודל הקטן של המצלמות, זה שהן לא נראות כמו מצלמות מקצועיות, המסך המתקפל שמאפשר צילום מהמותן וממגוון זוויות, ואם תרצו לצלם מלמטה אפשר גם להחזיק את המצלמה הפוך ולהשתמש במסך כמסך עילי, אחר כך להפוך את התמונה בתוכנה, זה לא כזה סיפור. שתי מצלמות שמאפשרות לנו באמת משהו מאוד ייחודי בהקשר הזה, עם איכות תמונה שלא נראה נניח מסמארטפונים, במקרה של ה-GF10, במיוחד עם עדשות פריים, גם שלא נראה ממצלמות קומפקטיות בעלות חיישני 1 אינץ' או משהו בסגנון. אז למי ה-GF10, ה-LX100, ה-LX100 מרק 2 עשויות להתאים? קודם כל, לכל מי שרוצה או רוצה לצלם בפרופיל נמוך, לא להיות מובחן, לא להיות מתויג כצלמת או צלם, להסתובב בשקט במקומות שלא תמיד אוהבים שמסתובבים בהם צלמות או צלמים, ויש לא מעט מקומות כאלה. שתי המצלמות האלה מאפשרות פעולה שקטה כמעט לחלוטין או לחלוטין בשאטר אלקטרוני. היכולת שלהן לצלם 4K ב-30p ב-100 מגביט לשנייה, איכות לא רעה בכלל להתחשב בגודלן, ואפילו לא בהתחשב בגודלן, יכולה להכניס אותן לסטים של צלמי וידאו, בעיקר מי שעובד כמובן עם מייקרו פור תרץ, בעיקר את ה-GF10, כי כל העדשות יוכלו לעבוד איתה, למרות שהרבה יותר מתאים לעבוד עם עדשות קטנות. זו מצלמה שיכולה לתפקד כמצלמה שנכנסת לכל מיני זוויות שקשה להכניס אליהן מצלמות אחרות, אפשר לשים אותה על חצובת גורילה פוד בכל מיני מקומות, לתלות אותה מכל מיני מקומות, ויכולה לתת שירות מצוין בהקשרים האלה. ואולי הנישה שאליה שתי המצלמות האלה משתייכות יותר מכל היא הנישה הנשכחת של מצלמות 35 מילימטר קומפקטיות. נניח האולימפוס MGU, אחת המצלמות האהובות של עידן הפילם, מצלמה עם עדשת 35 מילימטר קבועה, F3.5 או 2.8, תלוי איזה דגם יש לכם. יש לה גם דגם עם זום שבמידה מסוימת מזכיר את ה-LX100. מצלמה שהייתה חביבה מאוד על הרבה צלמים, שוב, בזכות איכות אופטית טובה, בזכות איכות לא רעה, פילם 35 מילימטר, ובזכות זה שהיא מאוד מאוד קטנה ופועלת אומנם באוטומציה מלאה, אבל באוטומציה טובה. את כל התכונות שיש למצלמה הזאת ושהפכו אותה לכזאת מצלמה נחמדה, יש גם במצלמות האלה. ושתי המצלמות האלה יכולות לתת מענה
בדיוק לסוג כזה של צילום. נכון שהמצלמות האלה אינן מצלמות פילם, אבל בעולם הדיגיטלי הן נותנות חוויה קרובה מאוד, לפחות לדעתי, למצלמות כמו אולימפוס NGU ומצלמות דומות. אז לסיכום, לא מדובר במצלמות עם הרזולוציה הגבוהה בעולם, לא מדובר במצלמות עם הטווח הדינמי, עם האיכות הטכנית, עם כל הכלים המקצועיים, אבל כן מדובר בשתי מצלמות כיפיות בצורה בלתי רגילה. האחת, מעט יותר ורסטילית מבחינת העדשות, ולפחות לטעמי, מאפשרת עבודה מצוינת עם עדשות פריים קטנות של מייקרו פור תרז, במיוחד כמצלמת סנאפשוט, מצלמת רחוב. והשנייה, עם עדשת זום נהדרת לכל מי שאוהבת או אוהב עדשת זום, עדשת זום פתוחה מאוד, הכי פתוחה נכון להיום, בליין המייקרו פור תרז, וחבל אולי שאי אפשר לפרק אותה ולהרכיב אותה על המצלמות. מצלמה עם איכות טכנית גבוהה מאוד ביחס למצלמות קומפקטיות, וגם איכות וידאו גבוהה מאוד. דברים ששווה לשים לב אליהם, מצלמות שבהחלט יכולות למלא נישה מאוד מעניינת בקיט שלכם. אז אלה הפנסוניק GF10 וה-LX100, יש אצלנו גם את ה-LX100 Mark 2, כאן בתצוגה בחנות. מוזמנות ומוזמנים להגיע אלינו לחנות, לנסות אותם ביד, לראות כמה כיף לעבוד עם מצלמה כל כך קומפקטית, כל כך קטנה, כל כך בלתי מורגשת. מהכי מיוגן בתל אביב, אני עומרי קרן לפידות, להתראות.